לכל מקום על פני האדמה יש חוכמה משלו. לחוכמתה של צפת נתנו שם מיוחד, חוכמת הקבלה, חוכמתם של אלה היודעים לקבל. ולאט לאט האור מתפשט, אהבה. זה האור, אש בוערת בנשמה, הופכת כעס לתשוקה, תחרות לערבות, את הפחד לאמונה, עד שאתה האור בעצמך. חסד של אמת נחתם לנצח, ושם תצא תורה ואורה לכל תפוצות הגולה, גולה על ראשה ושבעה נרותיה מאירות אל עבר פניה. יש כל כך הרבה מה לעשות, אני קורא לכם לצאת מן המערה ולעשות, לצאת מן המערה ולחיות, לבנות ולהיבנות.